אז אם המחשב שלכם עושה בעיות, בואו קבלו 3 תוכנות חינמיות שכל הטכנאי מחשבים והמעבדות מחשבים משתמשים בהם בשביל לבדוק את החומרה של המחשב. ואחרי שיהיה לכם אותם, תוכלו לבדוק את המחשב שלכם בבית ובחינם. חכו לתוכנה השלישית כי היא הכי חשובה. בשלב הראשון נעשה בדיקת זיכרון רם, ניכנס לחיפוש, נכתוב אבחון זיכרון, נעשה הפעיל מחדש וזה יריץ לנו תוכנה מובנית בווינדוס לבדיקת הזיכרון. בשלב השני נבדוק טמפרטורה של רכיבי חומרה, ניכנס לגוגל, נכתוב SpeedFan, ניכנס לאתר הזה, למעלה נלחץ על דאונלוד ונוריד את התוכנה. לאחר שנתקין אותה, נוכל לראות את כל הטמפרטורות של כל רכיבי החומרה, כרטיסי מסך ומעבד, וככה נדע אם המחשב מתחמם. והתוכנה הכי חשובה, HD Sentinel, נלחץ על זה בגוגל, ניכנס לאתר, נוריד את התוכנה, זה ייתן לנו את מצב ההארד דיסק שלנו. נוכל לראות אם ההארד דיסק שלנו תקין או לא תקין, ואפילו כמה זמן הוא עובד וכמה זמן נשאר לו לעבוד. גאוני, נכון? אז אם אהבתם את הסרטון, תשתפו עם חברים, תכתבו לי בתגובות וכמובן תעקבו לעוד סרטונים כאלה.